יפה שלום. יקרה שלי, אני שמחה לארח אותך במיזם מקסים לדעתי, ממש אני גם התארחתי בו, אז אני יכולה לומר לך מניסיון אישי, סיפור 5-5, הופה. אנחנו מכירות המון שנים, עשרות שנים, ואני רוצה להציג אותך, את גם מעצבת אופנה, גם כתבת 3 ספרים, 2 יש לי, השלישי נכון, או אמת. יוצא תכף לאור, בימים האלה. כן. בימים אלה, ואת השראה עבורי ועבור הרבה אנשים, כי את הצגת את הספרים שלך בהרבה מקומות, בהרבה הרצאות, הוזמנת להרצות ולספר, ולפני שאנחנו נצלול לכל המאבקים, שחלק מהם כתובים גם בספר, בספרים שלך, הייתי רוצה שקצת תספרי על החיים שלך באיראן, את נולדת באיראן, נכון? אמת, אמת. תכף אני אספר לך הכל. אה, אני יכולה להתחיל? כן, כן, ברשותכם, משהו כן. מעניין אותי ככה, בוא נגיד לא את כל סיפור חייך, כי אנחנו לא נספיק, זה הבנתי. לכמה פרקים, אבל כן משהו שגדלת, הרי נולדת באיראן, גדלת באיראן, אם יש איזשהו משהו שאת זוכרת, הזיכרון דווקא, זיכרון טוב, כן? טוב. זיכרון אני, טוב. כן, אילנות ויעלי, אני נולדתי ב-1943 באיראן, אחרי 2 בנים, אחים שהיו מבוגרים ממני. איראן של אז לא היה כמו איראן של היום. איראן יפה, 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 יפה. למדתי בבית ספר מוסלמי, יחד עם הבנות מוסלמיות, מהורים מוסלמים, כולם. אחרי צהריים הלכנו לבית ספר אוצר התורה עברית, אבל זה לא שייך. אבל המצב באיראן ב-1950, 1959 עלינו ארצה, בגלל ציונות של אבא שלי. אבא שלי היה ציוני והוא רצה לבוא לישראל ולבנות את הארץ. אוקיי, אז למדתי, הייתי באוניברסיטה כשעלינו ארצה. אז גם כן לא היו כל כך נשים לומדות. רובם, אבל רובם היו לא מלומדים, אבל חכמים, נשים אני מדברת. אבל אבא שלי עמד על זה שאנחנו צריכים ללמוד, להתקדם והכל, גם אמא שלי הייתה מלומדת, לשמחתי הרבה, וזהו. עלינו, איראן של אז היה מיוחד. עוד משהו שאתם רוצות לדעת על איראן? כן, איזשהו זיכרון, זיכרון החי זיכרון, ביותר. זיכרון ככה דווקא טוב ונעים כן, מהמקום הזה, כי יש כן. להרבה, היום לנו הישראלים יש איזה קונוטציות די שליליות, אם אפשר לומר, אז איראן משהו, של היום, אילנות, זה לא איראן של אז. שבאתי למורה המוסלמי שלי, שהוא היה מלמד אותנו, ואמרתי לו, מורה, כן, אני צריכה לעזוב את הבית ספר. הוא אמר, למה? אמרתי, כיוון שאנחנו נוסעים לישראל. מה? כזה לא הבין. אמרתי, אני וההורים שלי והאחים נוסעים לישראל. אז הוא אומר לי, מה, כנען? אמרתי, כן, כנען. כנעני נוסעת לכנען. והוא שמח ועשה לי כזה מצב רוח טוב, בואי נאמר. שזה עד היום, אחרי 70 שנה בערך שאני בארץ, אני לא שכחתי את השמחה שלו בזה. והוא אמר, הלוואי ואני הייתי יכול לבוא. אני לא יכול אין לי מספיק כסף. זהו. אז אז זה היה לך, הזיכרון. כן, אז השאלה אם היה לך קשה לעזוב, כי נכון, עלית בגיל 16, אם אני עושה נכון את עליתי החשבון, בגיל 16, כן, כן. אז היה לך קשה לעזוב, הכל מאחוריי, חברים, תראי, לא היה לי קשה, כיוון שאז נפתחה העלייה לישראל, וכולם נרשמו, כל המשפחה שלי בכל אופן. חוץ משני האחים שלי, כל המשפחה באנו לארץ. אז ככה שלא היה קשה, בני דודים והכל.
שני אחים שלי נשארו בארץ, אחד מהם שהיה מסורב צבא הפרסית, והיה קשה לו לעלות לארץ, אם היו תופסים אותו אז היו מכניסים אותו לצבא או לכלא, והאח השני שהיה לו רישיון לעלות לישראל, החזיקו אותו, סוכנות היהודית, ואמרו, אנחנו שולחים כ-20 בחורים שהם אסור להם לעלות לישראל, אנחנו עם התעודה שלו, תעודת עולה שלו, מעלים את כל ה-20 הבחורים, ואתה תישאר פה אחרי 10 ימים, 20 ימים, אנחנו מביאים אתכם לישראל. ואנחנו באנו, השארנו את שני האחים, הבכור והשני לפניי, ואנחנו עלינו ארצה. באמת הסוכנות היהודית היו בסדר, הביאו את אחי אחרי 12 יום, זה שהיה לו את התעודת עולה, והאח השני בא ב-1962 לארץ, כשהיה נשוי ועם ילד. בלילה סוכנות נכנס אצלו, הוא עבד עם אחות של מלך הפרסי, רזה שאה פהלוי, אחי היה מנהל הגדול ביותר שלהם בבית יתומים שהיא ניהלה. אז הוא בא, בלילה הודיעו לי, כנעני, תוך יומיים, בלי שתגיד מילה, אתה נוסע יחד עם אשתך והילד לישראל. תגיד שאתה הולך לחופשה, וככה תסדר. אז הוא בא עם כל הממון שלו, עם הכל, לישראל, ושמחנו מאוד. יפה, יפה, מרגש. זה אז אמת. השאלה שלי, בעצם באיזה בית גדלת? וואו. זה ככה, רק לקבל איזושהי טעימה, כי אני זוכרת שבאחד השיחות שלנו אמרת שלא זכרת, הייתה תקופה שלא זכרת את הפנים את התווי פנים של אביך. כן. וזה אני רוצה להגיד לך מדהים, זה שזה היה מדהים. בית, זה היה בית מאוד מאוד מאוד, אבא שלי היה מקפיד מאוד לחינוך של הילדים שלו. זה לא, אני צריכה לכתוב כמה ספרים בשביל שתביני. הוא היה מלומד, באותו התקופה 1923 שנולדה אמי, באותו רגע שהיא נולדה, המיילדת יצאה מהחדר ופגשה את אמו, את בעלת הבית. אמרה, גברת מורברית, פנינה בעברית, נולדה לך כלה, ושמה את אמא שלי בידיים של בעלת הבית, והיא אמרה, זה כלה שלך. בן כמה היה אבא שלי? בן 15. בן 15. וואו. עכשיו הוא גידל אותה, והיא, היה לה 9 אחים ואחיות, אף אחד לא היה מלומד, אבל היא למדה. אבא שלי עמד על זה, לקח אותה, נינה עלה את הנדנדה, לקח אותה לבית ספר, לימד אותה, למדה בבית ספר, והיא הייתה מלומדת. אז שניהם היו מקפידים על החינוך שלנו. אנחנו 7 אחים, שהאחרונה נולדה בארץ, היא סברית. אז אנחנו 6 אחים היו איראן, תשבו ככה, תאכלו ככה, תלכו ככה, לא ברעש עם הנעליים, לא לאכול עם פה פתוח, לא להסתכל על העיניים של המבוגר מכם, שזה חוסר כבוד. חוסר כבוד. כשהוא היה גדלתי עם זה. מדבר איתך, אז כשאבא היה מדבר איתך? כשדיברתי איתו לעולם, לא הסתכלתי בעיניים שלו ככה. כל הזמן הראש שלי היה למטה, והייתי מדברת איתו ומסיימת. כשפעם האחרונה שעזב, טוב, זה אולי יותר מאוחר, הוא היה ככה. הוא היה מקפיד מאוד על הלימודים שלנו, על ההתנהגות שלנו, לאכול בפה סגור, ללכת בלי לקשקש עם הנעליים על הרצפה, לשבת ישר, כמו שצריך. אני היום בת 83, ואני נזכרת באמא שלי, אבא שלי איך היה אומר לשבת, אני יושבת ישר, זקוף. למה הוא רצה ככה? בית מאוד מאוד מקפידים על ההתנהגות, על הלימודים, על להיות בן אדם. חוץ מזה בן אדם. אז אני זוכרת, כשהייתי מגיעה אלייך הביתה, אז הייתה תקופה שעל הקיר היית כותבת שירים בפרסית. מאוד, מאוד אהבתי את זה, כן. וזה הקיר שחבל שכבר לא השארת אותו, אבל זה היה יצירת אומנות שאני גם בתור, גם אומנית, אז זה מאוד דיבר אליי. וגם סיפרת לי שהעתקת את כל או העתקת או קראת את כל המילון בעברית,
כי כן? היה לך חוסר ביטחון בגלל השפה כשעלית לארץ, נכון? הגעתי לארץ, בת 16, שמחתי בשמחה של אבא שלי ואימא שלי, כי שהם היו כל כך אהבו את הארץ, לבוא לבנות את הארץ. יום הראשון שהגענו, האבא, כאילו, מזל שהיה לו שפתיים, אחרת הלסתות היו יוצאות החוצה, מרוב שהוא שחק, מרוב שמחה. אוקיי, ביום השלישי, מדאם סוזי באה, אומר, אדון כנעני הולכים לעבוד. אין בעיה, הוריד את העניבה עם החליפה שלו, יצא לעבודה. בערב שחזר, שוב שוחק, ואנחנו שחקנו עד דמעות. למה? הוא הלך לעבוד בקרן קיימת, נתנו לו טריה, ואמרו, תשתילו עצים בצידי הרחוב, רחוב קריית גת. קריית גת שזה היה מקום בכלל לא בנוי, שדה, כמה בניינים, כמה שריפים וזה. אז נתנו לו טריה, לך לעבוד. הוא הלך לעבוד, הוא רוצה לבנות את הארץ. שתל עצים בצידי הכביש, בא הביתה, ידיים מלוכלכות בבוץ, והטוריה על החליפה, על הז'קט של החליפה שלו, ואנחנו שחקנו, והוא שחק, ולעולם לא התלונן, וככה המשיך. אבא שלי היה ככה, ולעולם לא הסתכלתי מתוך כבוד בעיניים שלו. עד יום מותו, כשהוא נפטר, 3 שנים לא זכרתי את הפנים שלו, חוץ מהתמונות, כן? לא כן, זכרתי עם עיניים סוגרות איך הוא נראה, מה הוא היה, איך הוא היה. בסוף הבנתי מתי הסתכלת בכלל בפנים שלו כדי להבין את הפנים האלה. לא כן. הסתכלת, דיברת אותו עם עיניים למטה. אז זה היה הכבוד, הבית מאוד מאוד, כל המשפחה המורחבת. אני לא יכולה להגיד, יום אני יכולה להגיד לך כמה זה היו מורחב. 100 איש, הוא היה לו כל כך 4 אחים ואחיות, וכל אחד היה להם 10-15 ילדים, וההורים שלי ואימא שלי, טוב, היו. אז הוא היה, הוא והילדים שלו היו הכי מוצלחים. למה? הם למדו, הגיעו למצבים מאוד מאוד, האח שלי עבד עם האחות של מלך הפרסי, אשרף פחלבי, זה יותר טוב מזה? לא, השני היה מלומד בכלל עם תעודות בעל הארץ, ותכף נקלט בארץ, הוא נקלט, אחי נקלט, וברוך השם, אז ברוך זהו, את השם, קיבלת את החינוך הזה מהבית. מהבית. באמת, כן, החינוך שאת מאוד יודעת, קפדני, קפדני, מאוד כן, מאוד. קפדני, ומצד שני גם היה לך את המוטיבציה, כי זה גם משהו שקיבלת מהבית וככה אני מבינה, זה באמת ללמוד את העברית כמה שיותר, כי כאילו השפה הזו, הרגשת איזושהי, כמו שאמרת לי אז, שאת חסרת ביטחון. אילנוש, חבל לך לפתוח לי את הפצע. אני לא פותחת, אבל אני אומרת שקיבלת, כן, קיבלת באמת חיזוקים מהמקום הזה של המשפחה, כי הייתה לך מוטיבציה. הם בעצם, אני מבינה שזה מוטיבציה, איך שגדלו החינוך הזה, של להיות בסדר, להיות טובי, אז זה מוטיבציה, אנחנו יכולים להסתכל על זה גם מהצד השלילי, אבל כל מה שהוביל אותך בחיים, את בן אדם של השראה, את בן אדם שכותב את סיפור חייך, כן, ואני זה לא רוצה כן סיפור חיי. כן. לגעת, ככה קצת רגע, להתקדם. דקה פה. אני נולדתי עם פרום בעט באמצע האצבעות שלי. אני לא יכולה בלי לכתוב, בלי לקרוא שום דבר. עד היום אני ממש בשפה הפרסית מעולה, אבל עברית שלי, זה עושה לי לא טוב, לא, לא אבל טוב. עובדה שאת כותבת ספרים, את כותבת בעברית, אז אני רוצה ככה להתקדם קצת, כי כן, היום יש לך 4 ילדים, נכון? אמת, לתפארת, יש לך כמה נכדים יש? 14 נכדים, ולפני 8 חודשים נין וואו, הראשון. וואו, וואו, כן. וואו, מרגש, ממש מרגש. ומיותר להגיד שאני מתגאה בילדים שלי, כיוון שהם גם חונכו על ידי. למרות שזה החינוך שאבא שלי נתן לי, סתם לי את הפה, לא נתן לי לדבר, לא, להיות צנוע בערכים, בהכל. אבל הילדים שלי, תודה לאל, נתתי להם את כל מה שיכלתי בשני ידיי, כן? והראשון היה טייס, השני הוא אלוף משנה בחיל הים בסוללות,
בסוללות, שהוא אחד מהגדולים אפילו עכשיו, והשלישית במודיעין, והרביעית זה כאן אלוף בחיל רפואה. כשאני מתגאה בהם למה שהם משרתים עד היום את מדינת ישראל והכל, כן. והכל, וזה חשוב לי מאוד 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 מאוד. ואם אנחנו מדברים על מדינת ישראל וצבא ועניינים כאלה בתחום הזה, אז את בעצם תרמת הרבה מהידע שלך בתפירה אמת, לחיילים, נכון? עדיין אני התנדבת? נותנת, עדיין? אוקיי. עדיין בתל השומר אני הולכת למתפרה שלהם, ועשיתי הרבה מאוד תיקונים. היו תיקונים שהיו 10 נשים לא היו עושים, אני הייתי עושה את זה בחצי יום שהייתי עובדת שם ואני עזבתי. אבל עכשיו יש לי עוד מקום אחד. החברים של הנכד שלי, שהוא במילואים, עד יום חמישי שעבר הוא היה במילואים והוא מתחתן. כן. חברים שלו היו באירוע שלו, ואמרו, יפה, אנחנו פותחים לך בצפון, ליד לבנון, שבוע ימים עד באה לשם ואת עושה לנו את העבודה. ואני אישרתי להם. מדהים. תראו, כל הצופים ומאזינים איזה אנרגיות. זה כן. פשוט אנרגיות, ואני רוצה רגע לחזור לנקודה קצת אחורה, כי אנחנו התקדמנו קדימה להווה, אם אפשר לומר, והיה רגע שכמעט איבדת את חייך ובחרת לחיות. ואני חושבת שזה ההשראה במיוחד, לא רק זה, אבל במיוחד, שבעצם אני חושבת שהמקום הזה, אם אני לא טועה, החלטת לכתוב את הסיפור אישה מורדת. אילנות, תרשי לי בבקשה. אני חושבת באותו אז, החיים שלי לא היו חיים טובים, כיוון שההורים בחרו לי את הבחור, תתחתני איתי, ואמא רצתה שאני אהיה קרובה אליה. אוקיי, הכל בסדר. התחתנתי בגלל שהם ציוו עליי. חייתי עם בעלי 20 שנה בגלל שכבוד. אישה צנועה, כן? לא פתחתי את הפה, אבל זה לא היה חיים שאני רציתי. אני רציתי לכתוב, לקרוא, לקדם את הילדים שלי, והוא היה נגד זה. נגד זה. מה, אישה? את רוצה ללמוד להיות פרופסורית? אני לא הייתי רוצה להיות פרופסורית ולא שום דבר, רציתי להגשים את החלומות שלי, לא. אז הגיע יום, שזה היה יום קשה בשבילי, יום רביעי, לא אשכח את זה לעולם, יום רביעי, הגעתי הביתה ושאלתי איפה אביכם, הוא יושן. יפה. מהר הכנתי את השולחן, ארוחת צהריים, מהר, ולא ראיתי אותו שהוא קם מהשינה ובא למטבח הגדול המרווח שלנו וישב. לא ראיתי, למה הגב שלי היה בבישולים וזה, לא ראיתי אותו. פתאום הוא אומר, מה, האוכל לא מוכן? קפצתי במקום, מה קרה לזה? ואז התחיל איזה ויכוח קולני, לא במקום. ביקשתי ממנו, תן לי להכין את האוכל, לאכול ונדבר כמה שאתה רוצה. לא רוצה, זרק את הצלחות הצידה. לא רוצה לחזור לאותו רגע. כן, אני כן רוצה ככה להתקדם, כי הזמן שלנו קצר, ויש, כמו שאמרתי, זה להמון פרקים. ההשראה שאת בעצם החלטת שזה לא היה נהוג לקום, כן, אותו רגע חשבתי, יפה, מה הספיק לך החיים האלה? קומי וקחי את החיים שלך, וזהו, לא צריכה לחיות. והכנתי מה שאני הייתי רוצה להתאבד, במשך הזמן. אבל, איך שאני מאולפת על הרצפה, 15 בינואר 82, לקחתי את הידיים שלי, טיפסתי על הקיר, וכדי לקום, וללכת לבצע את מה שאני רוצה, ראיתי את הבת שלי בת ה-13, עומדת עדיין יום גשום זרעפות, ינואר, משהו, 82. ראיתי אותה שהיא מהצעקות שלנו עדיין עומדת ליד הקיר ורועדת. אמרתי, די, את רוצה למות ולהשאיר את הילדים ככה? צעקתי, היא באה, נתנה לי 2 כדורי שינה, שזה לא היו שלי, של מישהו אחר שאנחנו גם כן טיפלנו בו. לקחתי את 2 כדורים, אבל זה לא עזר לי.
יצאנו, אני והיא, החוצה, הלכנו בגשם, גשם, עד ששלד הכל היה רטוב. ואז הלכתי לשכנה, אמרתי, יש לכם ערק? הביאו ערק, רציתי למות, לא רציתי לחיות. הביאה ערק, חצי בקבוק ערק, עד שהיא הלכה להביא כוס, היה בתוכי. שתיתי אותם, ונרדם, לקחו אותי, לא יודעת איך לקחו אותי הביתה. בשעה 3 אחרי חצות התעוררתי, שאיכשהו הבגדים הרטובים היו חצי מהם בחוץ, והכלב היה יושן אצלי. ישבתי איכשהו ונזכרתי שאני חיה. אמרתי, יפה, את לא מתה. את לא מתה. מעכשיו תעשי מה שאת צריכה לעשות. אז את הבינו התחלת? מקומון של קריית גת, דירה אחת הייתה לשכירות, שבת בבוקר הייתי עם האנשים שהם הכירו אותי ממקום העבודה שלי, נתנו יד, תודה רבה, כל חודש שילמתי לה $70, עבדתי, לקחתי את הילדים ביום ראשון עם 2 מזוודות וכמה דברים הכרחיים, יצאתי החוצה. זה היה היום הראשון שהתחלתי לחיות. אז אני רוצה, כן. כן. אז אני רוצה לומר שבעצם מי שעוד לא הבין את הסיפור, ושוב אנחנו מקצרות את זה לכל החיים שלך לזמן מאוד מאוד קצר, את התחלת בעצם מאפס, עזבת את הכל, לא לקחת ממנו, מהגרוש שלך שום דבר. וילה, מכונית, חסכונות, הכל נשאר שמה, לקחנו כמה מזוודות, כמה מזרונים, ושטיח על הרצפה, הלכנו לבית שלא, חוץ מגג ודלתות, שום דבר אחר לא היה שמה, וחיינו, והילדים לא התלוננו, באמת לא התלוננו, היו הכי טובים שבעולם הילדים, זה היה המזל שלי, וככה הייתי קונה לחם שחור אחד, והלחם השחור הזה לא היה הספיק ל4 ילדים לאכול, אז אני הייתי אומרת שאכלתי בעבודה, אכלתי פה, אכלתי שם, אבל אף אחד לא התלונן, ואני רוצה להגיד, מאז אני קמתי על הרגליים שלי, חייתי את החיים שלי, חיה את החיים שלי, ונתתי חיים ל4 ילדים, שעד היום לא שוכחים לרגע. אז זה מדהים וזה מרגש, ממש במיוחד, כי באמת צריך הרבה כוחות בשביל להתחיל מחדש עם 4 ילדים, זה לא לבד, זה לא לדאוג רק לעצמך, זה לדאוג לעוד ילדים, והילדים שלכם ממש גדלו לתפארת, וזה ממש מרגש, זה רק השראה להרבה אנשים, והיום שאת מתארת את עצמך כאישה שחיה על גג העולם, זה המילים שלך, משהו השתנה אצלך מבפנים, כי היית אישה שרצתה למות, ובעצם היום את אישה שאת חיה מתוך יצירה, מתוך נתינה, אהבת החיים. ולסיום אני רוצה לשאול אותך, מה היית רוצה לומר לאישה צעירה או לא, לכולם, שתיקח משהו, איזו תובנה מהסיפור שלך, גם שירכשו את הספרים שלך, אני ממש ממליצה, במשפט, בשניים, איזה תובנה, משהו שאת רוצה שישאר פה במפגש שלנו. אילנה, לא חשוב איזה גיל, רק שלא יישברו. נכון. לא, כי אנחנו אומרים צעירים, כי אנחנו רוצים באמת לחסוך את כל הסבל הזה בזה, אבל לכל גיל, נכון. אני רוצה להגיד לך, אנחנו חיים כל יום, כל רגע. מתים פעם אחת. אז יש לנו מספיק זמן בשביל לחיות, לעשות מה שאנחנו רוצים. אני מאותו היום שלא מתתי, ששנים חשבתי שזה לא חיים בשבילי, ואני צריכה ללכת, לא לחיות, לא לחשוב להורים, על המשפחה, על הכבוד, ללכת, ומרגע, תוך כמה שניות החלטתי, שבגלל הילדים אני לא מתה. אני לא אלך ולהשאיר אותם בעולם מזופת. אז אני צריכה להיות אחראית. אחריות לקחתי על עצמי קודם, אני חיה. לא חשוב בגדים, לא חשוב אוכל, לא חשוב שום דבר. אני חיה בדירה שכורה, בסדר. לא ישנתי רעבה, בסדר, הכל בסדר. אבל אני הגשמתי חלום. הגשמתי את החלומות שלי,
של הילדים שלי, וזה גידלתי דור הם למופת, לא שאני אימא ואני אומרת שהם למופת, בכל משפחה המורחבת שלי שיש להם בלי עין הרע עשרות, גם ילדים, גם משפחה, גם נינים והכל, כולם מקנאים בילדים שלי, למה שהם כאלה שידעתי, לא מתתי, חייתי ועשיתי, והיום בכלל אני עושה מה שאני רוצה. עשיתי רשימה מה אני עושה כל הזמן. את לא יכולה להאמין, יותר מ-15 דברים שכתבתי, את זה אני עושה. אני למדתי פחות או יותר עברית, אני לומדת שנה 9 באורט גבעתיים, פעמיים בשבוע, חצי יום, בשביל להשאיר את העברית שלי. אני כותבת ספר השלישי, אישה מורדת, זה ביוגרפיה שלי. הספר השני, זבוב חי טוב מפיל מת, שזה 68 פתגמים? מה אמרת? פתגמים. פתגמים בפרסית, שאבא שלי היה המלומד ואמר, אבל זה כתוב בעברית, והפתגמים האלה אומר זבוב חי, שהוא מרגיז, שהוא מטרף אותנו, שהוא חי, הוא יותר טוב מפיל הענק והגדול הזה שהוא מת. זה שמת, מת. אבל זה שחי, יכול להיות שיום אחד, אפילו שהוא זבוב, יעשה לך משהו טוב בחיים. זה בשביל בן אדם שהוא חי, הוא יכול לעמוד על הרגליים שלו, שידעו שיכולים לעשות כל יום מה שהם רוצים ולטובה, לא סתם שטויות, לא להתרגז, לא לעשות, אנשים לא בסדר, הם לא בסדר, את בסדר, תמשיכי. מקסים. תמשיכי הלאה, תגשימי חלומות, תגשימי את הדברים שלך. אני היום, בגיל 83, לא מתביישת להגיד, שאני עושה מה שאני רוצה, ולטובה. אני לומדת, אני כותבת, אני עובדת, אני לא משוממת, חבל במקום 24 שעות, אני רוצה 48 שעות, אבל לא חשוב. אני מנצלת כל רגע, ונותנת לאנשים, אנשים קשורים בי, בשביל לקבל עצה. בוכים אצלי, בסדר, מרגיעה אותם, מסדרת אותם, לא מפסיקה, ועוד הרבה דברים אחרים. אני סלמנית טובה, מסדרת, בלי סוף, אני כותבת, אני ספרים, יש לי עוד 3-4 ספרים לכתוב, ספרי ילדים, כן, מוכן, רק צריך אז לשבת לדעת. מה שבעצם נותן את הכוח, מה שאני מבינה מהדברים שלך, ותתקני אותי, להמשיך, זה קודם כל המשפחה. רצון שלך קודם. קודם והרצון, רצון שלך. רצון, לקחתי אחריות על ילדים שלי, אז כן, בשלב השני זה הילדים שלי, כן, נכדים שלי, משפחה שלי, ויש אנשים מסביב ממני. נכון. כולם תלויים בי, אני לא יודעת למה. אני אומרת, אני קטנה כזאת מכוערת, תעזבו אותי, תלכו, אבל זה לא עוזר. אין, אני מנצלת את כל רגע. אילנה, נכון, אני אבל מכירה אותך, ואת באמת מנצלת כל רגע, ואם יש עוד פתגם אחד, שאת יכולה ככה להגיד לסיום, פתגם, ודאי, אז, ב-68. אז אני רוצה ככה, אני לא זוכרת, קראתי את הספר, אבל אני לא זוכרת פתגמים, אז אם את זוכרת, או להקריא לנו איזה פתגם, כן, למה לא? אומרים, זה סתם פתק קטן שזה עכשיו יש לי ביד, בפרסית כתוב, לא חשוב. אומרים, המים שעומד, הוא מתרכב, הוא מסריח, הוא לא טוב. צריך לזרום. להיות בתנועה. אבא גנדידה, אבא כבאי שדה, מי גנדה? המים צריכים לזרום, בן אדם צריך לזרום. אם את עומדת ואת אומרת עייפה, חולה, זה לא מקובל, לא מקובל. עייפה, תלכי לנוח 5-10 דקות, מספיק, קומי תעבדי. את התרגזת? ממה? למה? מה עוזר לך לגוף שלך, לקידום שלך? לזרום, חבר'ה, לזרום, זה חשוב מאוד. אבל גם כן יש כל כך הרבה דברים, יש לך משהו על הלב שלא הולך לך? אומרים, בגי וסגי משי, בהתר תבגי חרי משי. תגידי ותהיי כלב, כלבה,
יותר טוב ממה שתשתקי ותאכלי את הלב שלך ותהיי חמור, או אתון. תגידי את המילים אז, בצורה יפה, באנשים שמבינים את זה, וזה יפה. זהו. אז יפה כנען, יפה כנעני כנעני. ששון, לא, יצא לי, זה כנעני ששון, אני שמחתי ממש לארח אותך פה, ויש לך ממש שפע של נתינה והשראה, ואיזה מזל שאני מכירה אותך, כי אנחנו יכולות להמשיך לדבר בלי קשר להקלטה הזו עכשיו פה, אז תודה רבה, אני נהניתי רוצה מאוד. להגיד מילה, להשחיל רק דבר אחרון. אני רוצה לקחת את הידיים של האנשים האלה, ויש לנו הרבה עכשיו בארץ שלנו. האימהות שאיבדו את היקר שלהם, ההורים שאיבדו, ויש לנו חיים קשים בימים האלה של מלחמה וזה. אני רוצה לקחת את ידיים שלהם בידיים שלי, ולחזק אותם ולתת להם אנרגיה טובה. מה שהם לא עשו לכם, לא הספיקו לעשות, אתם תעשו במקומם, ותתקדמו ולא תתייאשו. לא להתייאש, חבל להתייאש. אתם עדיין חיים, עדיין מתפקדים, תנסו לתת לחיים כל מה שאפשר, אפילו לאלה שאינם, לעשות במקומם את הדברים, ולא להתייאש. בבקשה. תודה רבה. בבקשה. תודה. שלום לכם. תודה אהובה. תודה רבה לך, תודה ליעלי, לאילנה, לכולם. תודה. תודה לכם. אוהבת. גם אני.